ועכשיו, ספורט NWS, מגישים כתבי הספורט בחדשות NWS, אלעד שפירא ואלמוג דן. שלום לכם, מה נשמע? ברוכים הבאים, ברוכות הבאות לפודקאסט ספורט NWS מבית חדשות NWS. אני אלעד שפירא, איתי באולפן, אלמוג דהן, אלמוג, מה שלומך? ברוך השם, אלעד היקר, מה שלומך? מה עניינים? מה נשמע? אני בסדר גמור, השבח ליל, יש לנו היום תפריט עמוס במיוחד, בלי הרבה דיבורים, בלי הרבה הקדמות, בואו נתחיל. יאללה. מכבי חיפה, ביתר ירושלים. 2-0, הסיכום שלך למשחק. היה חסר לי, אתה יודע, אם נחזור לפינת הימורים, היה חסר לי רק כובש אחד, את רפאלוב, בשביל להשלים את ה... שוב, שוב עשיתי פשלה, אנחנו נגיע גם לפינת ההימורים בתוכנית הזאת, אל תדאג, וגם עכשיו אני אעשה פשלה. חסר דאגה מלבך. לא, למה? תאמין בעצמך שאולי הפעם אתה... לא, אני לא מאמין במשהו שאני חלש בו. אז מכבי חיפה 2-0 על ביתה ירושלים, חלילי, עם ה-1-0 המדהים שלו. דין דוד עם הבישול המהמם של רפאלוב. כן, תקשיב, באמת, זה היה משחק אתמול שאנחנו אנחנו לא, לא יודעים איך, אתה יודע, חלילי, אני לא יודע לפעמים איך לתפוס את זה. כאילו, הוא שחקן, הוא כל כך מפתיע אותך באלמנטים שלו על המגרש, פעם הוא פורץ מהקרב, פעם הוא, אתה יודע, יש לו שתי ביתות טובות, גם מרגל ימין, גם מרגל שמאל. אתמול הוא נשאר פשוט עצום, עצום, עצום. הוא משתבח ממשחק למשחק. חבל על הזמן, ורק מעורר שם את הרצון בבלגיה כמה שיותר מהר לשים עליו את היד. אבל זה גם סוג של תעלייה. תן לי את השם של הקבוצה הבלגית. אוניון סאנג'לוואז. אז אמרת לי שזה שם של בושם. היום זה שם של סלט. סלט. סלט כזה, כן, בבית קפה מדהים. אז כן, תשמע, חלילי הוא באמת משהו בלתי רגיל, הוא שחקן צעיר ש... באמת משתבח ממשחק למשחק. חבל על הזמן. זאת ההגדרה הכי מדויקת שיש. גם רגל שמאל, גם רגל ימין, גם מבשל, גם כובש. הוא יכול לשחק גם בשני האגפים, גם ימין, גם שמאל. ובנבחרת, במונדיאליטו, הוא שחק גם בתור תשע, ככה שאם דגו ירצה לקחת את הסיכון, זה לא בדיוק סיכון, הוא יוכל להרוויח אותו גם באיזשהו מקום. אבל אני חושב שזה אולי קצת ימעיט מהתוסף מה שלו, שזה באגפים. אני לא זוכר שחקן צעיר וואו. שהתבלט בצורה כזאת. בלתי רגילה. במכבי חיפה. במכבי חיפה, כן, כן, על זה אני מדבר. כן. יוסי בניון, אבל גם הוא הגיע מהפועל באר שבע, אז הוא כבר הגיע יהלום מלוטש. פה יש לך שחקן תוצר, תודה קטן, ב... נכון? גם תוצרת גם... בית. אתה יודע מה זה שחקן תוצרת בית שהוא, וואו. זה... אז זה... האחרון הוא יניב קטן. יניב קטן, כמו שאתה אוהב <laughs> לומר. <laughs> יניב קטן, הוא האחרון, נכון? שחקן תוצרת תקנתי בית. תקן אותי אם אני טועה. <laughs> <laughs> כן, מה שאני זוכר, כן, יש רפאלו, ויש לך הרבה שחקני בית שבאמת... לא, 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 אבל בגיל כזה צעיר. בגיל צעיר, כן, שאתה מגיע ל... כן, נכון. כי קטן, אז שהוא עלה לבוגרים, ואז, אתה יודע, עם אותו סללום שם נגד פריס סן ג'רמן וזה. בדיוק. כן, אז באמת, אתה לא... אתה רואה ממנו הרבה מאוד איכויות. הוא מזכיר במשחק שלו אולי גם קצת את קטאן, במה שקטן עשה אז, אתה יודע, אותו... אותם שנים, כשהוא עלה רק לבוגרים. אבל באמת אני חושב שיש פה פוטנציאל אדיר, ושוב, זו גאווה גדולה מאוד שזה בא, שזה תוצרת בית, שזה שלך. אתה יודע שזה שלך, אז... חבל על הזמן. אתה מתרגש, אני רואה שאתה מתרגש. לא, תשמע, כמה שחקני בית כבר יש לנו כאן? לא, אני אומר, כאילו, אמיתי, לא רק מכבי חיפה, אתה יודע, מכבי תל אביב, ביתר, הפועל באר שבע, הפועל תל אביב, כמה כבר שחקני בית, אולי הפועל תל אביב זה ניכר בשנים האחרונות, בשנתיים, שלוש האחרונות, אבל כמה כבר שחקני בית יש לנו פה? הרוב זה, אתה מסתמך על זרם, בעיקר על זרם. יש לו גם אח, ידעת? לך לילה. בטח. כמו שיבלי, גם לשיבלי יש אח. לא, אני מדבר רגע או <ווא> וואו, אז זה יש למה לא לצפות, בואו נחכה ונראה. זה אני לא יודע, אבל אם אתה אומר, אז ודאי שאתה שמעת רכרוכים שם אולי. זה מה שאומרים, אתה יודע. אנחנו נחכה, אנחנו נחכה. בטח, כן. מכבי חיפה לא הציגה יכולת כזאת גבוהה, נכון, אבל היא יעילה. מאוד. זה מה שחשוב, היא יודעת לנצח גם במשחקים שהיא לא כזאת טובה. גם נגד מכבי תל אביב היא לא הייתה טובה. נכון, אבל העמידה הטקטית נגד מכבי תל אביב זה היה משהו שהוא ניכר. ואני אגע איתך בכוונה בסוגיה הזאת של היעילות, כי אנחנו רואים את זה, הכדורגל הוא לא משובח כמו הכדורגל שהיה אז של בכר, אבל נראה שדגו יודע להביא את ה... לא, no, את, את... אתה לא יכול לומר משפט כזה. אתה עושה פה עוול מסי דגו. מה זאת אומרת? אתה אומר שהכדורגל לא כזה משובח כמו בכר. אני לא משווה אותו לבכר. רגע, רגע. באתי להגיד לא, משהו? לא, לא, אני אגיד רגע משהו. אוקיי. ברק בכר, היה לו סגל הרבה יותר מוכשר ממה שיש שם לדגו. אני לא חושב. אבו פאני, שחקן... אצילי, אה, מי, מי עוד הלך? הלוכו, הלכו כל כך... נטע לביא. הרבה... נטע ו... לביא. אה, היו שחקנים, אבל מה שיש עכשיו למסע הדגו, קודם כל, קטעת אותי לפני מה שבאתי להגיד, באמת, אני בהשוואה לברק בכר, הכדורגל של ברק בכר היה משובח, של שלדגו הוא לא ממש, אבל הוא יעיל. גם עכשיו יש כישרון במכבי חיפה, אם אתה לוקח את קני סייף ואת רפאלוב ואת שרון שרי עד שעזב. תשאל אותי מה יותר מרגש אותי, הסגל של דגו או הסגל של בכר? הסגל של בכר, בוודאות. לא, לא, תשאל אותי, אני מתעקש. אוקיי, מה מרגש אותך יותר? הסגל של דגו, יותר מרגש אותי. טוק טוק טוק, אתה יודע למה אני אומר לך טוק טוק טוק? זה חמסה חמסה בשביל מכבי חיפה. זה לא מובן מאליו האירוע הזה. שחקנים צעירים שמובילים, אני לא ראיתי קבוצת כדורגל בישראל. אולי, א אולי. נכון. אולי זה מסוים מסכים. אבל אלה הם שחקנים שהם מבוגרים שיודעים להנהיג, כן. כמו כניסי וקינדה, וכן. אז, אז אותי יותר מרגש מה שאני רואה היום. אוקיי. יותר מרגש אותי מברק בכר. אוקיי. אז, אז עדיין, כאילו, ואני נכון. ואני גם אתן טיפ לאוהדים של מכבי חיפה, תפסיקו כבר לדבר על בכר. אתם עושים פה הרגשה חמוצה למסיידגו. אי, אי אפשר להשוות אותו לבכר כל הזמן. די, מספיק. בכר, או... בכר, כבודו במקומו מונח, עשה פה מהפך, אין ספק, אחרי עשר שנים חזויות מה שהיה הולך כאן בכרמל בעשר שנים לפני שהוא הגיע. עשה פה מהפך, החזיר את מכבי חיפה להיות מועדון גדול, קבוצה גדולה. אמת, אמת. הביא שלוש אליפויות, חד משמעית, אין מה לומר. תהיה בטוח שהוא מנוטרל מרעשי הרקע, ואני באמת חושב, אני גם אגיב על מה שאמרת, אני חושב שדגו, הוא לא בא להיות ברג בכר, הוא בא להיות מסיידגו. וזה מה שהרבה לא מבינים, גם פרשני התקשורת אמרת. אני חולק עליך, בהתחלה, בהתחלה, הוא כן ניסה להיות בכר. הוא, גם בהתחלה אני, אני חולק עליך על החילוק שאתה חולק עליי. אני או חושב או שהוא או לא... וואו, ממש שיעור מתמטיקה, <laughs> חלוקות פה. <laughs> אני לא מסכים עם העניין הזה, אני חושב שהוא לא ניסה להידמות לברק בכר, הוא ניסה, במקום להידמות לברק בכר, אני חושב שהוא ניסה למצוא את הנוסחה הנכונה, והוא לא מצא אותה, אבל עכשיו הוא אכן הצליח למצוא את התלקיד הזה שיש באמת במכבי חיפה עם השחקנים המוכשרים, הצעירים, עם השחקנים הוותיקים והמנוסים, ובאמת הכל הולך לו ומתחבר לו, ויש לו אחלה קבוצה לאליפות ולגביע ומה שתרצה. סגל, סגל רחב מאוד. ונפלא מאוד. אתמול, אנחנו מקליטים מיום ראשון, אתמול, גוני נאור לא היה בסגל? כן. מאור קנדיל לא היה בסגל? כן. יש לך את ג'אבר שפצוע, לכן הוא לא בסגל? את חזיזה פצוע, לא בסגל? חג'אג' פצוע, לא בסגל? המון פצועים. לא, אני לא מדבר פה על הפצועים. אני מדבר, שים לב, לעומק של הסגל. נכון. איפה תיקח גם את שרי שעזב, וזה, ופה, ושם, וכל מיני, אתה יודע, הוא בקלות יכל ליפול לכל מיני הקונספירציות האלה, כל מיני, לא קונספירציות, אבל כל מיני, אתה יודע, לשוליים האלה של התירוצים, ולהגיד, אה, תשמע, לקחו לי את שרי, אה, דה בעזב, זה, פה, שם, לא רוצים אותו מבחינה מקצועית, וכל מיני... חזיזה נפצע לי כבר חצי שנה, וג'אבר עכשיו, הוא יכל גם להגיד את זה, אבל הוא לא. והוא משתמש במה שיש לו, ואני חושב שהוא עושה את זה. בצורה המקסימלית, באמת, הוא ממקסם את כל היכולות של כל השחקנים שיש לו, וראינו גם את לוסובוי שעלה לבכורה והיה דווקא לא רע, זה עדיין מוקדם כדי לקבוע, אבל אתה רואה שבאמת יש במכבי חיפה משהו שגם בלי ברג בכר, כן? אז, אז, אז יש, כאן, יש כאן, יש כאן קבוצה, יש כאן מכבי חיפה של, של, של היום, של, של אחרי, כאילו, זה, לא, זה לא אסון. מה כן. שיותר מרגיע את אוהדי מכבי חיפה, שהבסיס שיש היום במכבי חיפה אתה יכול להיות כמעט בטוח, אי אפשר לומר ב-100% בטוח, כמעט בטוח, שגם בעונה הבאה, 95% מהסגל הקיים יישאר גם. נכון, כן. אז חלילי לא יישאר, זה כבר ידוע. נכון. אולי יחליפו את פיירו, אולי, אבל הרוב יישארו כאן. כי אני הבסיס... אני מאמין שכן. הב... כי הבסיס הוא בסיס שהוא צעיר, אין לו לאן ללכת כרגע. כן. וגם הוותיקים, גם הם אין להם... אין, אין, אני לא רואה לאן הם ילכו, לאן. אם אתה מדבר על רפאלו וקינדה ו... הם אה... לא ילכו. סעיף, הם רק עכשיו חתמו, ב... כאילו, בדיוק. נכון. זו עונה ראשונה של כולם בקבוצה. נכון, זה מה שאני אומר. נכון, כן. זה יכול לעודד. באיזשהו מקום כן, שהשלד הקיים יישאר גם בעונה הבאה, ואולי גם בעוד שנתיים, אבל אנחנו מדברים קודם כל על, כל על העונה הבאה, אז נכון, אז אני מסכים איתך, אני חושב שכן יישאר פה שלד, ובאמת יהיה למכבי חיפה. האוהדים יכולים להיות אה, מבסוטים מהעובדה הזאת שבאמת יש כאן קבוצה. שהסגל שלה, תשמע, דרך אגב, אני לא יודע, אתה מדבר איתי על חליילי, חליילי, בינתיים יכול להיות שאולי בגזרת עבדולאי סק, דווקא אולי, אתה יודע, יקבל איזושהי הצעה אולי מעניינת או משהו, אני לא שמעתי. סק? כן, לא שמעתי איזשהו משהו, אבל יכול להיות. אולי אין דבר. בעיה. כן, יש את שימיץ', אתה מבסוט על שימיץ' איך שהוא... מה? כן, אתה מבין? איך הגלגל מסתובב. וואו, וואו, וואו. מה יפה פה? שהוא התגלה בהתחלה כפלופ, כולם כבר שלחו אותו הביתה על המטוס לקרואטיה. ארזו, מה זה כבר? ארזו לו את החפצים שלו. מה זה ליוו אותו לנתב"ג, ליוו אותו. חבל על הזמן, כבר אני מכיר מישהו ש... לא, באמת. אני מכיר מישהו שבאמת לקח את המפתח שלו, הצליח לפלח את המפתח של הבית של שימיץ' והרס לו את הבגדים. אבל זה לא באמת קרה, זה סתם קומבינטור, זה אתה, אלמוג דהן, ואתה עשית את זה, אה? קומבינטור. אבל מי ששוכח... תרמית, כן. לכל מי ששוכח... אתה הדלקת אותי, בעיה שלך, לכל מי ששוכח, גם פלניץ' שבהתחלה לא היו כל כך ניצוצות. פלניץ'? זה כזה בלם הוא... אתה רוצה שאני אלך אחורה, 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 אפילו איתן מסכים איתי. איתן, זה... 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 פה טכנאי עלה, אנחנו אמרנו את זה פעם שעברה, אבל אז הוא רוצה עוד כסף, אני מסתבך עם המחמאות. אני אלך אחורה יותר. אתה זוכר את פ נינר פרליה? או, מה הוא קיבל, זה פלופ, איזה גרוע, הוא על הפנים. היה אחד הזרים הכי טובים שהיו פה במכבי חיפה. נכון, ויש הוטאוטס, וזה, אבל יותר טוב, כן, אבל... שוטאוטס החמיאו לו מההתחלה, והקובוי גביני, ש... תשמע, אני לא, אני... עד היום, אני לא יודע בן כמה, היה ויכוח, בין שמונה, איך בין שמונה עשרה, לא משנה, זה היה, היה. ככה זה, ככה זה בעולם הכדורגל, בייחוד בישראל. נכון, כי אתה צריך כרגע לקבל את הזמן שלך עם עצמך, להתאקלם, ולראות איך הולך, ופה ושם, ובסופו של דבר כולם הם פה. כי קשה לא להתאקלם כאן. עכשיו חובת ההוכחה על שואו. אני מסכים איתך עד במאה אחוז. ראינו שהוא קיבל את המשכונות הכול. ראו שבאליפות אפריקה יש בו ניצוצות. ודאי הוא הציג יכולת פנטסטית. נכון. זה הזמן להביא את זה לפה. מסכים. לארץ הקודש. מסכים. והוא היה דווקא טוב בהרבה, בלא מעט משחקים שם, מכבי חיפה אמנה. אבל זה, אתה יודע, זה... היה סביר, לא... סביר, כן, אבל אתה יודע, הוא היה גם, לא עכשיו, אתה יודע, לקטול אותו יותר מדי. הוא היה בסדר, היו פעמים ש... פרווה כזה. כן, פרווה. לא מוזיק ולא מועיל כזה. בדיוק. עכשיו חובת ההוכחה עליו שהוא צריך להיות טוב להביא את היכולת מאליפות אפריקה לפה. לעיקר על זה שבסמי עופר בכל מיני אצטדיון אחר בארץ, ובאמת לפרוח, כמו שהוא. האירוע הגדול שיצא מהמשחק. בין ביתר ירושלים למכבי חיפה, זה האירוע בין, בין משטרת ישראל לבין האוהדים. בוא תעשה לנו פה סדר בדברים, מה היה, תראו, לאן זה מתפתח. לא, אני לא בדיוק, לא נכחתי ממש שם כדי לדעת, אבל מה שאומרים גם במשטרת ישראל, גם חלק מהאוהדים שיצא להם, אתה יודע, לא להתראיין, אבל ככה לתעד את מה שהיה. אוהדים טוענים למכות ובדיקות לא שגרתיות בכניסה לפני תחילת המשחק, אלימות עוינת מאוד מצד שוטרים, כיסאות לפנים, רמיסות שם של ילדים ונשים וכולי, ומצד שני במשטרה אומרים שאתה יודע, היה שם כל מיני שלטים עם מסרים נגד המשטרה בקרב האוהדים של מכבי חיפה, אני לא יודע, תשמע, זה דברים, סוגיה שצריכה להיפתר. זה לא פעם ראשונה וגם גם, כנראה גם לא תהיה פעם אחרונה שאנחנו שומעים על אלימות כלפי אוהדי מכבי חיפה באצטדיון טדי אני לא בא להאשם עכשיו את האצטדיון הזה במיוחד או את משטרת ירושלים חס וחלילה, כן? אבל משהו שם צריך, זה באמת מעניין לראות מה לדעת במכבי חיפה אמרו שאוספים ראיות את כל ה... כדי לדעת באמת ולתמצת את כל מה שקרה לא יודע, לך תדע איך זה יתפתח, מה יהיה, איך יהיה מעניין אז תגובות משני הצדדים, גם ממכבי חיפה וגם מהמשטרה ממש, בעצם, ממשטרת ישראל, זה, אלו שני הגורמים, משטרת ישראל, מכבי חיפה. חיפה. אתם רוצים לשמוע מה כל צד אמר, אתם יכולים להיכנס למדור הספורט שלנו, באתר חדשות NWS, מדור הספורט של NWS, שם יש את כל הפרטים, מה היה, איך היה, ומה כל צד מגיב. כן, בוודאי. נעבור למשחק הבא, הפועל חיפה, הפועל ירושלים. משחק מעניין מאוד. זה חתיכת מוקש להפועל חיפה, כי הפועל ירושלים, אתה יודע, מגיעה ככה... היא מגיעה אמנם אכן ניצחון בדרבי, אבל מצד שני, הפועל ירושלים קבוצה לא צפויה, זו קבוצה שפתאום, אתה יודע, יכולה לנצח, כמו שהיא עשתה נגד בית"ר ירושלים, שהיא ניצחה בשתי דקות, פתאום יכולה לאבד את המשחק, או משהו כזה. אבל הפועל חיפה צריכה להיות הפועל חיפה, לשחק את הכדורגל שהיא משחקת לרוב העונה, ורוני לוי צריך להביא את המשחק של הקבוצה שלו. הפועל חיפה קודם כל צריכה להפנים שהיא קבוצה צמרת. ודאי, זה ברגע, קודם ב, כל. ברגע שהיא תפנים את זה, חייה יהיו יותר טובים. נכון. כוונתי היא שאם הפועל חיפה תמשיך להתנהל ולהתנהג כמו קבוצת תחתית, מה שהיא הרגילה את עצמה בעונות האחרונות, אז זה מה שיקרה גם. זה מה שיקרה לדשא. נכון, היא מסכים. היא צריכה להגיע למשחק נגד הפועל ירושלים מתוך ידיעה שהיא הפייבוריטית. היא יכולה להפוך את זה איך שהיא רוצה. לא, אנחנו לא, אתם כן. ואם אתם לא תתייחסו כך אל עצמכם, ככה יתייחסו אליכם. אם אתה מתייחס מבחינת מה, הטבלה, מבחינת מה? מבחינת הכל, גם הטבלה, גם היכולת. הפועל ירושלים, העונה, חלשה מאוד. מסכים, נכון. היא לא טובה. אבל היא גם לא צפויה. זאת אומרת, היא יכולה להשיג לא פתאום לצפון... אף, אף עונה, עונה היא לא צפויה. נכון. גם היא גם ניצחה בעונה הקודמת את מכבי חיפה. זה היה צפוי? לא צפוי. לא, כן. היא לא צפויה בעליל. כן. אבל הפועל חיפה, עכשיו אנחנו מדברים על הפועל חיפה, הפועל חיפה צריכה להיות צפויה ועוד איך. בחיי ככה, כן, זה כן. <laughs> היא חייבת את הניצחון בכדי להגיע למשחק הבא, הדרב. שגם עליו אנחנו נדבר. أو... יש לנו היום, אמרתי, בהתחלה, תפריט עמוס, יש פה מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שלישית, קינוח, בין לבין, מה, מה שאתם רוצים. היא חייבת לנצח את הפועל ירושלים בכדי להגיע לדרבי. במרחק מאוד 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 קטן ממכבי חיפה. היא משפשפת את עיניה כל יום, היא לא מאמינה שזה המרחק. בטח. ואתה יודע, זה כל, כל נקודות עכשיו, אתה, אתה יודע, אף אחד לא חשב שהפועל חיפה והפועל באר שבע ילחיצו בכלל את המקומות הראשון-שני, שזה מכבי חיפה, מכבי תל אביב, אתה יודע, כל פעם זה מתעז, מת, לא, משתנה לא, שם. בואו לא נתבלבל, בואו לא נבלבל, הפועל חיפה לא תהיה במרוץ האליפות, אנחנו דיברנו על זה בפרק הקודם. נכון, אבל יכולה מאוד להלחיץ את יכול... ה... עד, עד עכשיו, אולי. אבל עד עכשיו... שהפועל חיפה פגשה קבוצות צמרת, היא התרסקה. בדיוק. היא לא הצליחה לנצח. נכון. וזו אחת הסיבות למה שאמרתי, אם אתה זוכר בפרק הקודם, שאני חושב שאם הפועל חיפה, אם וכאשר, מה זה אם וכאשר, אני מאמין מאוד מאוד, מאוד מאמין, כמו כולנו שיושבים ורואים כדורגל, שהפועל חיפה בסוף כן תהיה בפלייאוף העליון, אני חושב שהיא תאבד המון נקודות שם, בעיקר נגד הגדולות, הפועל באר שבע, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, כי הפערי הרמות פה התגלו. ותשמע, לגבי המשחק נגד הפועל ירושלים, הם תלויים במה שהשחקנים שלהם היצירתיים יעשו על כר הדשא, אני מדבר כמובן על קמרה, על יוספי, על כל המלמד, כל השחקנים המובילים של הפועל חיפה עונה. רוני לוי, מה הוא צריך לעשות בכדי לנצח את המשחק? אני לא, לא חושב שהוא צריך לעשות משהו מיוחד, אני <חושב>, חושב שהוא צריך, כמו שאמרתי קודם, באמת לבוא עם השיטה שלו, עם מה שניצח לו את רוב המשחקים העונה, לבוא עם האני מאמין שלו לכל משחק ומשחק, ולהיות הוא, ולשדר עסקים כרגל גם אם הפועל חיפה סופגת ראשונה, זה לא כל כך משנה, כי ראינו את הפועל חיפה כבר יוצאת ממצבים, מבליצים וכאלה, כמו נגד בית"ר בסמי עופר, אבל אני חושב ש... רוני לוי באמת, הוא לא צריך לעשות איזשהו משהו, לתרגל טקטית עכשיו, אתה יודע, יותר מדי, לא יודע, משהו מסוים או ספציפי מאוד במשחק הזה, הוא צריך לבוא פשוט מוכן, אנרגטי, להטריב את השחקנים לפני המשחק, והשאר זה יבוא כבר, אני מאמין. כמו שאמרתי, הם תלויים מאוד בשלושה שחקנים האלה. בקמרה, יוספי, מלמד, למרות שיש להפועל חפאות מגוון רחב של שחקנים מצוינים, אבל השלושה האלה הם אלה שיביאו את הטון, בפרט במשחק הזה לדעתי. אוקיי, okay, אוקיי, okay. אז בואו נראה מה יקרה בין uh, האדומה מחיפה לבין האדומה מירושלים. כן. Yeah. שוב נחזור למכבי חיפה, אנחנו עם נדנדה היום. <laughs> מכבי חיפה פוגשת בהמשך השבוע את גנט. מבלגיה. מבלגיה. אולי היריבה של הסלט. <laughs> יכול להיות. תן עוד פעם, תן עוד פעם. אוניון סן-ג'ילואז. יאה. אז אתה אוהב את השם הזה. <laughs> למי שלא יודע, מי שלא הבין, מה פשר המשחק הזה? למה מכבי חיפה חייבת לנצח? קודם כל איזה תחרות אירופית. לא, עזוב, לאן היא תגיע בסוף? בוא, תעשה סדר. איך זה קרה פתאום? הכי רחוק, קודם כל מכבי ריפה, אני מזכיר לך שהמאזן העגום שלה בליגה האירופית היה מקום אחרון. היא שיחקה מול קבוצות כמו ויאריאל ורן ופנטינייקוס, פנטינייקוס הצליחה להשיג תיקו בבית, ואז הגיע אלינו המבול הנוראי הזה, ה באוקטובר המזעזע. ואז היה כמובן הפסקה של משחקים, ואז חזרו לאט לאט לשגרה. ומכבי חיפה שיחקה עם ויה ריאל והפסידה לה, ורן והפסידה לה ואז הגיעה תיקו נגד ויה ריאל בספרד שנתן איכשהו, אתה יודע, הפיח קצת תקוות ואז מכבי חיפה עשתה את הלא יאמן, ניצחה ביוון באתונה את פנטי נייקוס, העפילה על חשבונה, סיימה במקום השלישי והעפילה על חשבונה לשלב הפלייאוף, שזה נקרא שלב הנוקאאוט של הקונפרנס ליג, שמי שמנצחת בין מכבי חיפה לבין גנט, מי שתנצח תעפיל לשלב הבא שזה שלב שמינית גמ זה קשה להגיד את המילה הזאת, יש כאלה שאומרים קורנפלקס ליג, <laughs> <laughs> הקונפרנס ליג כמובן זה הליגה האזורית, המפעל השלישי בחשיבותו של וופא, ומפעל מאוד מאוד יוקרתי שיכול להניב לא מעט כסף, וטוב מאוד לכל קבוצה ישראלית שמתקדמת שם. גם מכבי תל אביב משחקת שם, היא סיימה במקום הראשון בבית. והיא ממתינה להגרלה, לשלב שמיני גמר, ככה שיכול להיות שאולי יצא לנו את הרי, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, שמיני גמר קונפרנס. עוד פעם מכבי חיפה, מכבי תל אביב. בזירה אירופית. יש מספיק מפגשים ביניהם. בזירה אירופית זה משהו אחר. אני לא רוצה, די, מספיק. כמה אפשר, כמה אפשר, זה כבר פסה, זה כבר לא מעניין. זה כבר יותר מדי. לא מרגש אף אחד. ברבע הוא צודק, נכון. חביבי, אתה מתקין אותו, חביבי, אני אמרתי אין, אין עליו בעולם. זאת היכל. אז זה בעצם מה שגורם אבל ל ל לירוקים להיות עדיין עמוסים, בזמן ששאר הקבוצות מקבלות uh, נופשון קטן. נכון. יש לה, נגיד, uh, מכבי תל אביב הרחיקה לכת, היא גם שחררה את השחקנים לחופשה. כן. למכבי חיפה זה לא יכול לקרות, כי מכבי חיפה טסה למשחק, ואז היא חוזרת לארץ, המשחק ביום חמישי, ואז ביום ראשון יש דרבי. נכון. ואז אחר כך יום רביעי שוב יש את הגומלין, אז היא עמוסה. כן, זה... זה למרות שאני לא, לא רוצה מה... לשמוע את התירוצים האלה, אמרנו את זה גם לא מעט פעמים בתוכניות כאן, לי לא נעים לשמוע את התירוצים. כן. שאנחנו עמוסים, עמוסים, חלאס. לא, דגו יביא את ה... אבל זה עומס, לא, תשמע, זה עומס שכיף להיות בו. להיות במסגרת כזאת, זה לא מה בכך. בוודאי. מי שלא מעודכן, אז המשחק בית של מכבי חיפה לא יהיה כאן בארץ. בודפשט, כן. בבודפשט. בבודפשט. אתה לי בליאט זינג רגיעד, היה לי כרטיס לקונפלייסוויק. אז כן, הם לא יהיו כאן. מן הסתם, בגלל המלחמה, אז קבוצות לא מגיעות כן, לכאן לארץ. כן, ופה הודיעה שלא יהיו משחקים בארץ עד הודעה חדשה, מעניין. כן, עד להודעה חדשה. Okay. זאת ההודעה הרשמית mm -hmm. שיצאה, ו... אבל, תגיד לי אתה, זה כל כך קריטי? מה? בטח. למה? כי, תשמע, הנציגים של ופה, אני לא יודע אם... ממה שיצא לי לשמוע, לא יודע אם יצא לי לשמוע שהם הגיעו לכאן לארץ כדי לוודא באמת שה... לא, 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 השאלה פה... לא. שלי הייתה אחרת. אה. לא חשבתי על האירוח המשחקים בארץ. כל כך קריטי, אם מכבי חיפה לא טאפי? לא. לא מרגיש שזה תקוע כזה? לא. זה לא כזה קריטי. אפשר יהיה כאילו כביכול לוותר על זה, כמו שאני חושב, כן, נגיד את זה, שלכאורה הדגו ויתך על גביע הטוטו, אבל זה מאוד מאוד חשוב. אה, אתה מדליק אותי בכוונה על גביע הטוטו, אני לא נרגעתי, מאז לא נרגעתי על גביע הטוטו. עזוב, אנחנו בפרק ה אני רוצה את גביע הטוטו, כן, הלאה, כן, הלאה, הלאה. אני חושב שזה מפעל מאוד מאוד יוקרתי בחשיבותו, לקבוצות בפרט, כמו מכבי חיפה, שעושה שלוש שנים נהדרות, היא גם, אגב, שיחקה בשלב הבתים של הקונפרנס ליג לפני שתי סיימה שהמקום אחרון, אין מה לדבר בכלל, אבל פה היא כבר נמצאת בשלב מתקדם, בקונפרנס ליג, ו... שמע, מי יודע, זה משחק שהוא להיות, לא להיות או לחדול, אבל זה משחק שהוא מאוד חשוב למכבי חיפה. זה משחק שדגו ודאי ירצה לנצח שני מפגשים, המפגש הוא יהיה בבלגיה, זה מפגש קשה. היא לא קבוצה כזאת אה, חזקה. גנט, ממה שיצא לי לעקוב ולראות... נחמדה ותו לא. כן, אפילו לא, לא בשלהי הצמרת של הכדורגל הבלגי. לא, לא, כן. לא. היא קבוצה לא. עם מסורת, אה, כמובן... אה, אה, ותיקה וזה, ומי שיעשו לו שם הרבה כבוד. רפאלוב, כן. לא רפאלוב? תתפלא לשמוע. לא, אני מדבר על סק, לא, לא. על מה? רמי גרשון, ששיחק בשתי הגבוצות. לא, אגוזות. אני מדבר על רפאלוב. הוא מקבל זר פרחים גם בטח. עזוב, לא, לא <laughs> אני לא מדבר על מי שיחק שם, אני מדבר על רפאלוב, כי רפאלוב הוא שם דבר בליגה... בליג. עבל, נכון, ודאי, ודאי. אז בטוח שזה שם שמצמרר אותם. גרשון, עם כל הכבוד, יש כבוד. כן. אני, אני לא חושב שעדיין מדברים עליו. לא, אבל הם זוכרים אותו לטובה, כי הוא ישחק איתם בליגת האלופות. אבל כן, רפאלוב ודאי. רפאלוב הותיר רפאלו uh, חותם ענק בבלגיה. גם uh, רמי גרשון. רמי גרשון את רוב הקריירה שלו עשה בבלגיה. אז גם אותו כמובן כן, זוכרים... כן, כן, חד משמעית, הוא שיחק לא מעט שנים. כן, אבל את רפאלוב יותר קל יהיה לזכור, כי, כי רפאלוב עשה דברים, הוא זכה בתארים, הוא שיחק בכל קבוצות הצמרת של הכדורגל בגזע... הבלגי. בגלל זה אני אומר. כן, זה כמו שעכשיו, לא יודע מה, מכבי חיפה, תארח איזושהי קבוצה מחול, שבמדעי המשחק מישהו שישחק במכבי חיפה. איך תרגיש? זה, תרצה לשלוח איזה פרחים, לחייך וזה. אתה יודע אולי לקרוץ לו שיבקיע איזה גול עצמי, לגרש אני מדבר, אבל זה לא... לא יקרה. למה הזכרתי את סק? כי גם סק שיחק. נכון. יצא לי גם חרוז, סק שיחק. כן, שיחקו באנדוורפן, הוא וליאור רפאלוב ביחד, נכון. אז הם ודאי מכירים את השלישייה הזאת, גם קני סייף. שכחנו, כן, אבל כן מסעיף כן, גם כן שיחק בגנט. כן, כן, כן. אז יש כאן שני שחקנים שכבר יש להם עבור משותף דרך אגב. גם שלומי ארביטמן שיחק במכבי חיפה, ומכבי חיפה יצא לגנט. אז ככה שזה... יש לב, בין שתי הקבוצות האלה, יש המון המון היסטוריה משותפת, בעיקר של עסקאות משותפות, זה מעניין מאוד, ורק שיתנו לנו כדורגל טוב. יעברו או לא יעברו? תשמע, קשה, קשה מאוד לדעת, כי זו קבוצה אירופית, זה, זה, אתה נערך אחרת גם, אתה נערך אחרת, ל, ל, אתה, אתה, לא, אתה לא נערך למשחק כזה כמו שאתה נערך לקבוצה, למשחק נגד קבוצה פה בליגת העל. ופה זה יהיה שינויים, אני מאמין שיהיה פה הרבה יותר סדר טקטי. במשחק הזה אתה תראה יותר דיפנס uh, מאשר, כאילו, התק, יהיו גם התקפות כמובן וזה, אבל בעיקר אני חושב במעברים, כי הבלגים יקשו מאוד על העורף של מכבי חיפה, אבל אני חושב שיהיה קשה. לא יודע, תשמע, הטובה ביותר שת, שתשחק בשני המפגשים האלה, היא זו שתעפיל לדעתי. עוד נושא, מעכשיו אני אומר לך, יצא לי כזה כמו על ידים בגן, מעכשיו אני אומר לך, שזה הולך לעצבן אותי <laughs> הנושא הזה. או. מכבי חיפה שוב תועמד לדין, היא כן. שוב בסכנת לקיחת נקודה. הפחתת נקודות, כן. אני מתרחק מהמיקרופון, כי מי שמבין במיקרופון יודע שאסור לצעוק בו. כן. אז אני מתרחק, רגע. אתה מוכן להסביר לי מה זה השטויות האלה? תגיד לי, מה זה החרטא הזאתי? כן, חזרתי. <laughs> מה זה הדבר הזה? האליפות תוכרע מה? שוב על השולחן הירוק? אני רוצה שהיא תוכרע במשטח הירוק. מסכים. די, מספיק. מה זה העונשים המגוחכים האלה? אם אני הייתי ינקה לשחר, מזל שאני לא, לא כי אני לא רוצה להיות ינקה לשחר. כי מזל האוהדים, כי אני חוטף את הקריזות על הדברים האלה. כי אתה לא תכניס את הראש שלך סתם לכדורגל הישראלי. יענקל'ה שחר יותר שקול ממני בדברים האלה. בוודאי. אני מוציא את מיטב כספי, במקום לקנות דירה עכשיו לנכד או לנין שלי, אני לוקח את הכסף ומביא שחקן רכש, משקיע הון טועפות על הכדורגל הישראלי, שאני לא מקבל ממנו יותר מדי בתמורה, ואתם באים בגלל מישהו שזרק משהו מהיציאה, שוב התרחקתי מהמיקרופון, ואתם לוקחים לי נקודות? נכון? לא, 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 לא. ידידי היקר, זה לא יכול להמשיך ככה. צריך לסגור את הדברים כמו שהם. אם עכשיו, זה הרעיון שלי, יש לי פה עצה, אם עכשיו מישהו זרק מהיציא האבוקה, כן. עם הטכנולוגיות של היום, אפשר לאתר אותו בקלי קלות. הרבה יותר קל, מאוד נכון. מאוד מאוד קל. אם אני מביא לבית הדין, על מגש של כסף, את זה שזרק את האבוקה, ואני גם אומר, טבעתי אותו בבית דין אזרחי, והוא עכשיו איתי בתביעה, ואני לא אוותר לו, ואני אקח לו את המנוי, ואני אשלול לו וכולי וכולי וכולי. אני מראה ש... שעשיתי משהו עם הדבר הזה. נכון. אז תעזוב אותי. עכשיו, אתה בא, לוקח לי נקודה, אתה מעניש קבוצת כדורגל שלמה, אתה מכליל את כל אוהדי מכבי חיפה. מסכים. נכון. סליחה שאני אומר את זה. כן. או, אתה יודע מה? לא סליחה שאני אומר את זה. בגלל מטומטם אחד, שזורק אבוקה. שיכולה לפגוע בשחקן ולשרוף אותו למוות עד כדי כך. נכון. זה מטומטם. בגלל מטומטם כזה, אני צריך להעניש את כל מכבי חיפה. ברור, מסכים. מה נכון. זה השטויות האלה? מסכים איתך בכל כל, כל מה שאמרת כאן, זה נכון. ולמה? למה יש את החוקה המגוחכת הזאת? שפה, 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 אני כן מאשים את ינקלה שחר. כן. הוא האיש החזק בכדורגל הישראלי. החוקה, הוא לא... שוב, שלא עכשיו כולם יחיו לחגוג כל אוהדי הקבוצות היריבות של מכבי חיפה. כן, הוא השולט בכ... לא, לא, לא. הוא לא השולט בכדורגל, הוא לא מחליט מה יהיה כאן, אבל לא בהחלט... לא שולט בנעשה, אבל הוא, הוא שולט, יש לו כוח. בהחלט מתחשבים במה שהוא אומר. ודאי. הוא או האיש הכדורגל הוותיק בישראל, נכון. מבחינת הבעלים. פה אני מאשים אותו. איך הוא נתן לזה לקרות? איך הוא השאר דבר כזה שאת החוקה... הוא צריך להתנגד, להגיד, אני לא מאשר שיהיה דבר כזה בחוקה. לא, לא, למחוק את זה עכשיו במיידי. אני מסכים. אני חושב שזה זה, זה לא מכריע את האליפות כאן ב, על, על הדשא, כמו זה? שצריך להיות. זה לא זה? ספורטיבי, זה לא ספורטיבי. נקודה אה. ממכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל תל אביב ארבע מביתר, מבית אל... הפועל תל אביב. מה זה דבר הזה? סכנין, נכון. מה זה שטויות האלה? איך אפשר? אני אומרת, פעם שלישית כבר הייתה תוכנית כזאת פה, נכון? פעם, מה זה שטויות האלה? נכון, <laughs> הייתה תוכנית <laughs> כזאת? נכון, עדי <נדיש> אשכנזי. <laughs> <כמה. laughs> אבל מה זה שטויות האלה? <laughs> פעם רביעית. <laughs> לא, לא, זה, <laughs> זה לא... קח, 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 תקח את נתחיל מבראשית, כמו שאמרתי כאן בכלל לא תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך. בגלל שהחוקה אומרת שהם התחשבו, למה? כי הם לא רוצים לסגור אלעד את כל היציע ולהעניש קולקטיבית את כל האוהדים. גם זה עונש מגוחך. אתה מבין? נכון, נכון. תפוס את האוהד הזה, את אותו ברברי הזה. תעניש אותו. ותעניש אותו ספציפית. וקח אותו לאיפה שצריך לקחת אותו, ושיישאר אפילו מצידים, מצדים, מאחורי סורג ובריח, אני יודע מה. זה... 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 זה קודם כל, זה מסוכן בכל קנה מידה אפשרי. יש שם, אני אומר את זה בתור אסמטי, יש הרבה אסמטים שיושבים ביציאה, והם לא יכולים, אתה יודע, להריח את הריח הזה, ועזוב את זה שזה ביציאה, לזרוק את זה לקר הדשא, במכוון או לא במכוון כדי לפגוע בשחקן כדורגל כזה או אחר, או בשופט או בכוון, לא יודע במי. זה אלים בקנה מידה שאי אפשר להסביר אותו בכלל. וכל מה שאמרת פה נכון, אני... לא נותר לי מה להגיד, רק לחזק את הדברים שלך. כן. עליי זה לא מקובל. גם עליי לא. אז אחרי שמכבי חיפה... תפגוש את גנט, ואחרי שהתפרצנו קצת ככה. ואחרי שהפועל חיפה <laughs> תפגוש את הפועל ירושלים, אז מכבי חיפה והפועל חיפה ייפגשו. כן. <laughs> בדרבי החיפאי, לעיני 30 אלף צופים בסמי עופר, דרבי צמרת כזה לא היה כאן שנים על גבי שנים. המון זמן. וואו. ואם הפועל חיפה מנצחת, וואו, וואו, וואו. כן, זה יהיה משהו שאי אפשר יהיה לתפוס אותו בשכל, כי תשמע, קודם כל הפועל חיפה היא תבוא... קודם כל, אני מאמין שרוני לוי ירצה לעשות איקס uh, על המשחק נגד הפועל ירושלים, לעבור אותו בשלום, ואז יהיה לו שבוע שלם להתכונן למכבי חיפה, ובאמת להיערך כמו שצריך, ואנחנו מכירים את רוני שהוא ותיק מאוד במשחקים נגד הקבוצות הגדולות, בכל מקום שהוא איימן, ודגו uh, כבר ניצח בדרבי, uh, ניצח 3-0 בסיבוב הקודם. מי יודע? אתה, אתה לא יודע אם המשחק בבלגיה יעייף אותו או לא יעייף אותו. השחקנים, איך יגיעו, איך יערכו. אנחנו יודעים שיש, כמו שאמרת קודם, המון פציעות, המון פצועים במכבי חיפה. אתה יודע, כשירויות, לא ממש, פה, שם, לא יודע בדיוק איזה הרכב הוא יתרגל, אבל יהיה מאוד קשה למכבי חיפה, אחרי המשחק בבלגיה, להאריך לדרבי. הוא צריך, אני, אני מאמין, אני סומך על דגו שהוא יצליח, באמת. לשים את המשחק הזה בצד, לחשוב על הדרבי רק אחרי בלגיה, שיגמר המשחק בבלגיה, לשים את uh, מה שהיה בהונגריה בצד, להיערך לדרבי, וזהו, תשמע, שתי הקבוצות צריכות לנפק לנו פה, אתה יודע, משחק <laughs> צמרת... משחק צמרת, כמו שהוא, כאילו, אין יותר מדי מה להוסיף. משחק צמרת, הרבה שערים... הרבה... ما, מה שאמרנו מקודם. כן. שהפועל חיפה תתייחס לעצמה כקבוצה צמרת. כקבוצה צמרת, נכון. אז הנה, היא בקרב צמרת. קרב צמרת. כן, כן. <laughs> אם היא רוצה להוכיח שבפלייאוף העליון היא יכולה באמת אה, לא להיות בשר תותחים, או, או להפך, להיות אחת הקבוצות המכריעות בפלייאוף העליון, היא צריכה אולי... להכריע את המשחק לטובתם בדרבי, וזה יהיה לא פשוט, אבל זה בהחלט אפשרי. מי אמר שאם זה לא פשוט, זה לא אפשרי? זה להפך, הכל אפשרי. כל כהנות רוצים. הצטרפו אליי כולם, זה ייתכן, זה אפשרי. אתם מאבשים אותי ורק אני הלאה, מה קורה, חבר'ה? זה ייתכן, זה אפשרי להפועל חיפה. הנה איתן עם הכפיים. הכל אפשרי. תכף פינת ההימורים ואני אגיד לך מה אפשרי. אז אתה יודע מה? כן. אני אפתיע אותך. תפתיע אותי. פינת ההימורים. אה, אה, איזה קטע. הפועל חיפה, הפועל אה, ג'רוזלם, סמי עופר. כמה כמה. כמה כמה. טוב, אני אלך כאן ישר וקולע, קצר וקולע וישיר מאוד. אני הולך על שתיים אחת, אתה פועל חיפה, לא רואה אותם מאמדים נקודות, באמת, אני רואה אותם ממשיכים במומנטום הטוב, יהיה להם קשה, לא קל מול זיו אריה והעמידה הטקטית של השחקנים שלו על הדשא, ובאמת מאמן כזה. אתה, הוא... אתה גם מחכה לרעיונות של זיו אריה? או. אתה או, מחכה לזה? בטח. ומה שאני לא מספיק, אני משחזר אחרי זה ביוטיוב, או בכל... כן, זה... זיו אריה זה זיו אריה. הופעה, של... <laughs> הופעה של אדם אחד. הוא גדול. כש... בוא נאמר את האמת, הוא גם לא מעט פעמים פוגע בקולגות של כן. שפה הוא צריך להפסיק עם זה, להיגמל, אה... אבל הוא כן אה, מרואיין שכיף לראיין. כן, אני חושב שצריך לקחת אותו, ב, אתה יודע, בקלילות כזאת, ולא יותר מדי כבדות, ואז אתה גם תדע איך... אה... לצאת מזה כמו בידיוק, שצריך. בדיוק, בדיוק. הפועל חיפה, הפועל ירושלים, אה, שלוש שתיים, שלוש שתיים להפועל חיפה, הפועל חיפה תנצח. יפה, אתה אוהב מרובי שוער ים, אתה אוהב מאוד. ברור, אבל, ברור, ו... זה, זה כל הכיף בכדורגל. נכון. מכבי חיפה... גנט, הפוך, גנט, מכבי חיפה. לא, מכבי חיפה גן, מכבי חיפה גן. לא, לא, זה היה בחביבי, זה בציניות, זה בחוץ, זה לא משנה. תקרא את זה איך שאתה רוצה, מכבי חיפה גן, מכבי חיפה אין תחושת בית אם זה לא בבית. זה לא בארץ, זה לא משנה. נכון. לא התבלבלתי, זה מכוון. כן, כן. אתה יודע מה, אני אתחיל. כן. אפס, אפס. וואו, כן. הלכת פה... כן, כן, אפס, אפס. אני איתך בתיקו, אני גם חושב שזה יהיה תיקו, אבל הם שערים אחת-אחת כזה. אתה יודע, לפחות לא נעכיר את האווירה עם אפס, אפס מאופס. אוקיי, יום. אוקיי. לפני, לפני שאנחנו נהמר על הדרבי החיפאי. כן. אוקיי. תפתיע <laughs> אותי. אתה ראית את, את, את אליפות אפריקה? הצעה לך לראות משחקים? ככה. או אליפות אסיה, יש גם, וגם. יצא לראות את הגולים של סק, את הגול שלו. אסיה גם, ראיתי שקטר זכו, מאוד מאוד מעניין, כן. אז השאלה שלי היא כזאת. כן. נבחרת ישראל, אם היא הייתה משחקת... באליפות אסיה. כן. היא שיחקה שם דרך... אני יודע, אני יודע, הייתה. מה אתה אומר, הייתה. היא זכתה. אני אומר, הייתה, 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 הייתה. האם צריך לחזור לשם? אולי שם אנחנו נצליח להתמודד? תשמע... אני לא יודע אם יצטרך לראות את ההגרלה של הנבחרת בליגת האומות. ראיתי גם ראיתי. נראה לי שאחרי ההגרלה... אתה אומר אולי עדיף לחזור. עדיף לחזור, נראה לי, כן, עדיף. תשמע, לא, ממש לא עדיף. ופ"א קיבלה בזרועות פתוחות את נבחרת ישראל. קטר ניצחה את ירדן, מי שלא הספיק לראות. נכון, 3-1. שלושה הרבה פנדלים לשחקן שברח לשמו, אבל כן, זה היה מאוד מאוד מעניין. שמע, אני לא יודע, נבחרת ישראל, אתה לא יודע, לקבל את בלגיה, את צרפת, את איטליה. תשמע, זה להביא לכאן את כל ה... מה שנקרא בשכונה, לא כוחות. לא מחדש, מחדש. בוא נערבב את הכוחות, זה לא כוחות, הדבר הזה. לא כוחות, אבל יש כאלה שסוברים שאולי, תשמע, אם נפקיע שער, זה יהיה משהו שהוא... אוי ואבוי, חזרנו לימים, אוי ואבוי, אוי ואבוי, שאנחנו מתלהבים מגול, אוי ואבוי. תראה, תנסה ביחד איתי לקפוץ למוקדמות מונדיאל, מוקדמות יורו 2012, אם אני לא טועה. לא, סליחה, מוקדמות מונדיאל 2014. איתן, אתה זוכר את זה? ישראל פורטוגל? מי היה מאמין ש... כולם חשבו כמה נספוג, כמה נספוג, כמה נקבל, ארבע, חמש וזה, נגמר בסוף שלוש, שלוש. והובלנו שלוש. והובלנו שלוש אחת, אתה מבין? בכדורגל הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. הכל פתוח. הכל פתוח! אנחנו היום בשירה וציבור, גירותיי רבותיי. שיש לנו לא נפיל. צר לי להחזיר, לא יודע, פינת ההימורים, אני מהמר. אלעד אוהב להקטין את הציפיות. לא, אבל אתה ריאלי מאוד, אני מסכים. אז אליפות אפריקה, מי תזכה? אליפות אפריקה? ניגריה חוף השנהב. אני הולך פה על ניגריה, כי אני חושב שיש לה את השובר שוויון אולי מספר אחת ב... שזה ויקטור רוסימן, שהוא אחד השחקנים, אבל מצד שני, חוף השנהב מקבלת את סבסטיאן אלר, החלוץ ב... חוף השנהב הגיע לגמר? היא בעצמה לא מבינה איך היא הגיעה. לא רק נבחרת חופש אינם, גם דידיה דרוגבה אגדי לא מבין איך הוא... הוא אומר, מה, זו נבחרת שאני הצגתי פעם? זה לא יכול להיות. איך, איך זה קרה, מה זה קרה? וזה קרה. תשמע, אני חושב שהם הסתמכו הרבה על הלר. הוא כבש לא מעט שערים באליפות, אני מודה שלא ממש עקבתי, אבל הלר באמת חזר אל עצמו. הוא גם... הוא היה אחד השחקנים הכי בולטים בליגת האלופות לפני שנתיים, באייקס, עבר לברוסיה דורטמונד. הוא סבל uh, ממחלת הסרטן, הוא חזר והשתקם, ובאמת הוא עושה יופי של טורניר, ויהיה לו קשה מאוד מול ניגריה, יהיה לנבחרת חוף השנהב קשה מאוד מול ניגריה, אני מאמין שהניגריה בסוף תסיים עם ידע על העליונה, תנצח, כי יוסימן, תקשיב, הוא חלוץ פשוט מדהים, מדהים, החלוץ של נאפולי, האיטלקי. ניגריה 2-0. ניגריה 2-0? אני הולך, ניגריה 1-0. סגור. אתה אוהב להרבות בשערים, אני אוהב להקטין בשער. סגור. דרבי. הפועל חיפה, מכבי חיפה, מכבי חיפה, הפועל חיפה, מי, דבר. מי, מי, מי? מי זאת שתהיה אה, עם השלוש אה, נקודות בכיס? תשמע, זה, זה... קודם כל, אני אעשה משהו שאני לא עושה בדרך כלל בפינת ההימורים, אני מעביר את הכדור אליך. תבחר אתה ראשון את ההימור שלך, אני עוד אנסה ככה, אתה יודע, לפי מה שתלך, ככה לחשוב, אולי, ככה זה, אבל... ת, תן איזושהי תוצאה, ככה, אתה יודע, יחסית סבירה כזאת. 1-0, מכבי חיפה. <laughs> זה לא סביר, זה משהו שהוא ממש לא... 1-0, מכבי חיפה. אני אגיד לך, 2-1 מכבי חיפה. איתן? מכבי חיפה, פועל חיפה, דרבי, מי? מה? מו? 2-0, מכבי חיפה. 2-0, וואו, כולם מכבי חיפה. אתם הלכתם עם שער נקי, אני קצת... בסדר. שריף כיוף מוכיח ש... אמת, אמת. שהוא אוהב לשמור על שער נקי. לגמרי, הוא אחד השוערים. תשמע, אני מאז דבידוביץ' לא זוכר שוער שגדל פה ובנייר... אה, שוב אתה מתרגש. אני רואה בעיניים אין... שלך זגוגיות, אני רואה פה... אין או... על השחקני בית, אין, לא יעזור. חד משמעית. בכללי, כל מה שתוצר את הארץ הוא טוב. ודאי, נכון. יש לי עוד שיר, אבל אתם לא זורמים איתי עם הכפיים, אז אני אשמוע את השיר הזה. <laughs> <laughs> תוצר את הארץ. אז, אז טוב, אז יש לנו פה המון הימורים. נכון. כמובן שאני אטעה בכולם, אין ספק בכך, אנחנו נדבר על כך בשבוע הבא, נראה... נשקלל את כולם, ואיך זה... עד כמה טעיתי, עד כמה זה כואב. גם אם אתה לא מאמין בעצמך, אני מאמין בך, וזה בסדר. לא, אל תאמין, אני לא מאמין בזה, אני חלש מאוד, אני לא ממלא טוטו, לא לוטו, לא כלום. לא, גם אני, זה בסדר. אין לי מה, אין לי מה, אין לי מה, חבל. אלמוג, נעמת לי מאוד. איך עוד פעם נגמר כזה מהר, תגיד לי? יש לי עוד שיר, אבל שוב, אתם לא זורמים, אז אני אשמור אותו לעצמי היום. באתי היום עם חבורת זמר. יפה. תודה רבה, כאמור, נעמת לי מאוד, כאמור, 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 אם וכאשר, נעמת לי מאוד. תודה רבה לטכנאי העל, איתן שיפר. הגדול, והמוכשר והעצום. הלו, הלו, הוא העביר לך בבית כמה, תנ"ל, כמה הוא העביר לך בבית על הדברים שאמרת עכשיו. אסור לבריאות, זה הסכמי סודיות. אני מאחל לכולנו בשורות טובות, אמן שנזכה ואמן. לראות את החטופים והחטופות כמה שיותר מהר כאן, בארץ הקודש המדהימה והנפלאה שלנו. רפואה שלמה לכל הפצועים והפצועות. אמן. ניפגש בפרק הבא של ספורט NWS. יאללה ביי.